שלך שנשאר לך לפה, שיהיה לך לפה. חשוב באמת להראות שאנחנו שוות להם. למה זה בוער בך? כי אנשים לא מבינים את זה. וזה מוביל למקומות באמת ש... שלא רוצים לשמוע אנשים שרות בצהל או מפקדות בצהל. וחבל לי, כאילו... פשוט. אני ממש רוצה ש... שיבינו שאין הבדל, באמת שאין הבדל. אנחנו לא עושים שום דבר שהוא אסור, אנחנו... אנחנו לא עושים דברים פרובוקטיביים, אנחנו... ואנחנו שווים, אנחנו באמת שווים. בהסתערות ובדילוגים שעשינו פה, בריצות, וכן, רצתי עם הבנים, ויש לנו בנים שפיצים. חבל. שידעו... שידעו שגם בנות מסוגלות לעשות הכל. וזה לא נורא אם... בחורה גם ב... היא לוחמת, היא לא שונה מאף אחד באמת. יאללה, לירה, תשומת את הרגל לכיוון הזה. התרגיל הצליח מעבר למשוער וכולם חוזרים לבסיס מג'ויפים ומאושרים. רק כמה שעות מאוחר יותר במגורים הם יקבלו ידיעה שתאחיר את האווירה. הגדוד אחרי האימון הזה היה אמור לעבור לאיוש. וכל הגדוד, כל הזה היה בשמיים, רק מההחלטה הזאת. והאיוש זה כן, זה להיכנס לכפרים וזה לחלק זימונים וזה להיות שם ו... מעצרים להיות בקו הראשון, באמת, כאילו, זה לא רשת